אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל, והיום זה יום מאוד מרגש, כי היום בעצם הולך להיות מצעד לגאווה ואני הולכת לשם כמובן. אז עכשיו אני צופה בוולוג של טילה ואני רוצה קצת להתאפר, אז זה הזמן, ניפגש אחרי האיפור. אני כאילו לא כל כך אוהבת את הצבע הזה עליי, זה של ניקי טוטוריאלס, אבל זה נראה לי ממש מתאים למצעד, לא? פשוט כי התאפרתי באיפור מאוד טבעי, כי אתם יודעים, הולך להיות שם חם, כולם הולכים להזיע, אז כן, שמתי כזה את הצבע הזה שיהיה קצת יותר צבעוני, כי הולך להיות שם צבעוני בטירוף. אז אנחנו עכשיו ברכבת, וממש עוד שנייה אנחנו הולכות להגיע, והתרגשות, כן כן כן, זאת ענבל, אחותי, אם אתם זוכרים. תחנה הבאה? כן, תחנה, נראה לי. בעזריאלי, השלום. אוקיי. אנחנו עכשיו בעזריאלי. תראו, יש פה קרמבו גאווה, זה הכי מגניב. אז פגשתי את טל ואלמוג. שאם אתם זוכרים אותם, הם היו בסרטון של אני יוצאת איתכם מהארון וריאנתי אותם, אז מי שזוכר שיכתוב בתגובות למטה. ואנחנו עכשיו הולכים לנו בחום. ובטוח אתם מזיעים מהבית צ'כי. תקסימי, לא כזה חם. לא, חם, חם. חם, חם, תלו. עוד יהיה חם. עכשיו לא, כי אנחנו בצל. אבל בכל מקרה, יש לנו הרבה הליכה עד לשם. ונעדכן כשאני אהיה שם. תראו איזה דגל גאוני. גם מגן דוד וגם גאווה. הגענו למצעד ויש פה משהו כמו איזה... אמור להיות 200,000, נכון? מרוב שאני רעבה לקחתי ממנה 3 סקיטלס. אין, אני מטורפת, אני פושעת. תראו מה קיבלתי, מניפה של בריטני. מכל החום הזה אני חייבת לנפנף. הגענו סוף סוף לאזור ההופעות. ואנחנו עכשיו סיימנו, אנחנו הולכות לאכול יחד עם כל החבר'ה, אז יאללה. אז אנחנו עכשיו יושבים בטקריה, שזה בעצם מסעדה מקסיקנית. כמובן שאני הזמנתי בוריטו בלי חריף, כי אני ממש לא אוהבת חריף. אני מורבת רצח, אז כמובן שאני צריכה אחד גדול. הנה בא לקחה טאקו, נכון? וכן.
תודה. שלי לא קורה. מה טוב, את מבחינה עם האודם? כן, תסתכל, כל האודם על הזה, על הבוריטו. כאילו. גם תגיד לה שהצבע לא משהו. לא, הצבע לא פרובה. לא, הוא מכוער, אבל לא אכפת לי. וואי, זה נראה מגרה. אז הם הפסיקו להיות הזכנית, אז הם כאילו... העבירו את זה לרשת. אז הם כאילו... לא התמוטטו, הם רשת היום. אז חזרתי הביתה, וחוץ מזה שהרגליים שלי מתות, היה כל כך כיף במצעד, וזה לא פרסומת לאקסל, אז תתעלמו מזה, פשוט אהבתי את צבעי הגאווה. אנשים פשוט פיזרו כל כך הרבה אהבה ושמחה, ובאמת שזה היה הכי מדהים לראות את זה בעולם. זה לא מצעד ראשון שאני באה אליו, זה נראה לי מצעד שלישי או שני, אני לא זוכרת כל כך. בכל מקרה, אני בטוח אגיע גם שנה הבאה, רק שהפעם אני אבוא עם נעלי ספורט, כי הסנדלים האלה פשוט killing me. בכל מקרה, חשוב לי להעביר לכם את המסר של המצעד, שבעצם תמיד תהיו גאים במי שאתם, לא משנה מי אתם או מה אתם, אין לכם במה להתבייש. אהבה היא אהבה, לא משנה מה, תאהבו את מי שתאהבו, העיקר תאהבו. אז אני ממש מסריחה, אז אני הולכת להתקלח עכשיו, אז אני כבר אגיד להתראות ושיהיה לכם אחלה.